היי חברים, כאן אמיר בברלין, המדריך שלכם בעיר. ואנחנו בעוד סרטון, והפעם על התחבורה הציבורית בברלין. התחבורה הציבורית בברלין היא אחת מהטובות בעולם. שילוב של רכבות עיליות עם רכבות תחתיות, אוטובוסים וטרמים חשמליים מהווים לכם פריסה רחבה על כל העיר והבטחה להגיע ממקום למקום במהירות ובזריזות. גם אם פספסתם את הרכבת, אל דאגה. רכבת נוספת מגיעה בדרך כלל לאחר 2 דקות. ברלין מחולקת לאזורים A, B ו-C. ונסיעה בתחבורה הציבורית מחייבת בכרטיס נסיעה. את כרטיס הנסיעה יש לתקף, ורק אז הוא נכנס לשימוש. אז לפני הנסיעה הראשונה שלכם בברלין, תקפו את הכרטיס וזה יתקף לכל זמן השהות. אם קניתם כרטיס ליום אחד, אז הכרטיס יתקף ל-24 שעות. אם קניתם כרטיס ליומיים, הוא תקף ל-48 שעות, וכן הלאה וכן הלאה. אין צורך לתקף את הכרטיס בכל נסיעה. מספיק תיקוף אחד לכל השהות שלכם בברלין. בנוסף, כרטיס נסיעה בברלין תופס לכל התחבורה הציבורית. מהרכבת לאוטובוס, מהתחתית לטרם החשמלית, הכל בכרטיס אחד. אז יש לנו את הרכבת העילית, האסבן, או אם תרצו קיצור של שנל, כן, הרכבת המהירה, עם 168 תחנות בכל העיר. על זה תוסיפו כמובן גם את הרכבת התחתית, האובן, האנדרגראונד, עם 173 תחנות. לכל זה תוסיפו כמובן, איך לא, גם את האוטובוסים, עם 7,600 תחנות פזורות בכל העיר. ולבסוף יש גם את הרכבת הקלה, את השטרסנבן או את הטרם, שנמצאת דרך אגב רק במזרח העיר עם 803 תחנות. טיפ נוסף שהייתי רוצה היום להמליץ לכם הוא בכל הקשור לאופן התנהלות של התחבורה הציבורית בעיר. ואני מדבר על 2 אפליקציות שכדאי מאוד שתורידו לסלולר שלכם. האפליקציה הראשונה היא בפאוגה. אפליקציה מקומית ברלינאית שמתעדכנת בזמן אמת על כל שינוי, עיכוב או ביטול, ואפשר דרכה כמובן לרכוש כרטיסים לתחבורה הציבורית. והאפליקציה השנייה שבטח כבר יש לכם אותה בטלפון זו גוגל מפס הידועה והמוכרת. המינוס היחידי אולי שאני יכול לחשוב שיש בגוגל מפס זה שהיא לא מתעדכנת בזמן אמת בכל שינוי, עיכוב או עבודות בכביש. אבל מעבר לזה היא מומלצת מאוד. וטיפ האחרון להיום חברים, אל תיסעו בשחור. אל תנסו להתפלח לתחבורה הציבורית. גם אם חבר יספר שהוא היה פה 3 ימים ולא תפסו אותו ולא בדקו אותו, תעשו לי טובה. קנו כרטיס, סעו כדת וכדין, וימנעו וישמרו מעצם הבושה הפדיחה שתופסים אתכם. מעבר לזה שזה גם כנס יחסית גבוה, מי שנתפס יותר מפעם אחת נחשב כעבריין כאן בברלין, ואפילו יכול לקבל חותמת שחורה בדרכון, וימנעו ממנו כניסה לגרמניה. אז באמת, סעו כמו שצריך. והכי חשוב חברים, עשו חיים, שמרו על עצמכם, ואני מקווה מאוד לראות אתכם בסיורים. אז להתראות בקרוב בברלין.